אהלן, כן, אני בהבימה. שולח לך את הדקה וחצי בוואטסאפ. סגור. ומזל טוב גם כן לחגי, גם אנחנו מצטרפים. שיהיו רק בשורות טובות, הרבה משפחות חדשות וילדים חדשים בישראל. רק שנגדל ונתעצם כאן הערב עם אלי ציפורי. ערב טוב. אהלן, אהלן, חג שמח, שנה טובה. אילן ציון, חג שמח, שנה טובה. אני פעם הייתי מקפיד לומר עורך דין וזה, אבל כל הזמן יש מסביבי עורך דין, זה לא נשמע טוב, אז אני זורם רגיל. אנחנו עם פתיח קצר ומיד, האולפן הפתוח כאן מתל אביב. האולפן הפתוח, חזרנו ויצאנו לדרך, חברים. איזה כיף, איזה כיף לחזור לישראל ולחזור לתוכנית האולפן הפתוח לערוץ 20. אחרי המסע שלנו, המסע לשלום בארצות הברית, בוושינגטון, אני חייב לספר לכם רגע משהו קטן, לא נתחיל לפרט על כל הדברים שראינו ואפשר לכתוב ספרים על הסיור הזה ועל הסכם השלום האדיר והנפלא הזה, אני רק אספר לכם מה אמרו לי עיתונאים מבחריין ומאיחוד האמירויות, יש לנו גם, לקחנו מהם גם טלפונים, עוד אנחנו נעלה אותם בעתיד לשידורים אצלנו, יש לכם מנהיג גדול, כך אמרו בבחריין, ובייחוד האמירויות, לא, אני לא מדבר איתכם על אלה שעשו איתנו את ההסכם, אלא על העיתונאים, התקשורת שמלווה, שם אין חמוצים, שם יש אנשים מאושרים מההסכם הזה, יש לכם מנהיג גדול, כך אמרו לי העיתונאים האלה, וכבר נכנס איתם גם לשיחה, לשאול, אמרו, יש לכם מדינה משגשגת, שהצליחה בשנים מעטות להגיע כל כך רחוק, מגיעה היום להסכמים, זה דברים שהם לא פשוטים ולא ברורים ולא מובנים מאליהם, ואת הדברים הדומים האלה שמענו חברים בבית הלבן, אחד אחרי השני, גם מאמריקאים, גם מישראלים, מכל מי שנמצא שם, פשוט חיבוק אדיר שנתנו לישראל, חיבוק אדיר לראש הממשלה, וגם אנחנו כמשלחת, אני כעיתונאי, קיבלנו באמת חיבוק נפלא, בזכות המעשים וההתנהלות של ראש הממשלה בנימין נתניהו, הכבוד שהוא מקבל, ואני ראיתי חברים, אני הייתי שם, ראיתי את זה במו עיניי, לא סיפורים, לא גורם שני, לא שלישי, לא חמוצים, לא מלפפונים, לא שום דבר. העיניים שלי ראו, האוזניים שלי שמעו, הסתובבתי ליד ראש הממשלה, אני לא מדבר על הרעיון שעשינו איתו בבלר האוס, אבל גם לפני וראינו את האהדה והחיבוק וההרצה שיש לראש ממשלת ישראל בנימין נתניהו, חברים, בכל העולם. שומעים את זה מכל המשלחות שם, מי שהספקנו ככה, להחליף איתו כמה מילים, פשוט מדהים. והגיע הזמן שגם כאן כמה חמוצים יבינו את העניין הזה. אלי, צריך לומר את האמת, רוב העם, אותו דבר, זה לא שהקומץ פה מנהל את הכל, אבל הוא זה שמקבל במה אצל חלק מהחמוצים. בוודאי שכן, אתה יודע, זה הפער העצום בין איך שנתניהו מוערך בעולם, במיוחד בארצות הברית, אבל לא רק בארצות הברית, לבין איכשהו לא מעורך על ידי חבורה של מיעוט, חבורה קטנה, בדיוק, של חמוצים, של יש בה תעשיית תחדוך, מי כמוך יודע שמחפשים רק איך להכניס בקטנות לנתניהו. היום ראינו את זה, גם היום ראינו את זה, אז העוזר שלו וזה, וגם אם לא התנהגו בסדר. הניסיון פה להסיט כל הזמן נגד נתניהו על דברים, על זוטי הזוטות, אבל שמדברים על דבר מאוד מהותי היום, על ההפגנות. ועל ההדבקה שיש בהפגנות, ונסים את אתה יודע, להסיט את האש מכל העניין הזה. נתניהו הוא מנהיג, מו, אין מה לעשות. איך שזה, זה כואב להם. אי אפשר לשנות את זה. אי אפשר לשנות, אתה בא למדינות, כולם יודעים את זה, גם הם רואים את זה, אבל הם לא ידווחו על זה. זה פשוט לא לדווח. ואלי, אני אומר לך, הערצה. אז אני אומר, אין מילה אחרת למה שראש הממשלה מקבל שם. מה התפקיד שלכם כעיתונאים? אתה היית שם, ראית את זה, דיווחת. הם לא. הם לא, אתה יודע, הם מעוותים את המציאות, זה פשוט לעוות, לקחת מציאות ולעוות אותה כלפי הצופים ולהמציא מציאות וירטואלית אחרת שמתאימה רק לאג'נדה הפרטית של כמה קבוצה של עשרות איש בתקשורת, זה הרי מדהים. כן, אבל לא מייצגים את מדינת ישראל. ממש לא. ממש לא מייצגים, ראינו את זה שם. אלי, גם איזה מילה אחת שלך על הנושא הזה, באמת הסכם שלום היסטורי, אני אומר לכם, עברנו שם חוויות ודברים שניקח לכל החיים איתנו, אבל לראות מהצד, אתם יודעים, באמת התרגשתי, בירכתי שם שהחיינו, מי שראה את זה, ועמדתי שם באמת מהתרגשות שני הסכמי שלום, באירוע אחד, שנסגרים תוך חודש, לא מסרנו שום שטח מארץ ישראל, שום דבר, אתה רואה באירוע אחד, גם הסכם שלום אדיר, וגם קריסה של כל השמאל,
שאני לא יודע אם זה ראוי להזכיר את זה, אבל חייבים לדבר על זה, על כל השמאל שכל הזמן טוען שבשביל לעשות שלום צריך לתת ולתת ולתת ולתת. והיום מה שהם מבקשים זה רק חיבוק ממך, בוא תהיה איתן, תעזור לנו, תהיה איתנו. קודם כל, הסכם השלום הזה הוא הישג אדיר, אדיר, באמת. אי אפשר לתאר את גודל ההישג הזה. לא רק בגלל שיש הסכם שלום עם שתי מדינות ערביות, אלא בגלל שיש פה בעצם מרחב ערבי שלם שבעצם מקבל אותנו לראשונה, מקבל את הרעיון של מדינה יהודית בארץ ישראל. זה דבר פשוט בלתי נתפס. אי אפשר, באמת, אני אומר לך, אני בעלם, אני ממש נדע מההסכם הזה. ויהיו עוד. וככל הנראה גם יהיו עוד, כי הדבר הזה כנראה פתח את הדרך לפני מדינות אחרות שלא נמצאות בקו הראשון. הפלסטינים שנמצאים בקו הראשון לא יעשו איתנו שלום, אבל המדינות מסביב עושות את זה, וזה משנה לחלוטין את כל המצב, וזה רק, אני אומר עוד פעם, זה רק בגלל העוצמה של מדינת ישראל, העוצמה שבעצם בנימין נתניהו אחראי לה, חד וחלק, חד וחלק. עכשיו לגבי מה שדיברת עם אלי ולגבי התקשורת, תראו, אני רוצה לומר לכם משהו, אנחנו כאילו מתרגלים למה שקורה. אסור להתרגל למה שקורה, מה שקורה פה זה מאוד מאוד חמור. התקשורת הישראלית היא כבר מזמן לא תקשורת. חלק מהתקשורת. אני אומר, כולם מבינים לאיזה חלק אני מתכוון. תקשורת שמייצגת את הקומץ, אני חושב שזו הגדרה נכונה. נכון. התקשורת שמייצגת את המיעוט. צודק, אבל עדיין, נכון, אבל אני מדבר עכשיו על כלי התקשורת עצמם, אותם ספציפיים, אני לא אפרט, אבל כולם יודעים על מי מדובר. זה שהם לא רוצים לדווח על ההסכם, זה שהם חלקם עצובים על ההסכם, חלקם מציגים אותו כלא הישג וכולי, צריך להבין, זה חלק מהשותפות שלהם, משהו הרבה יותר גדול. בהפיכה שאנחנו נדבר עליה עוד ועוד, אבל הם חלק לחלוטין מאותה קאט שמבצעת כרגע את ההפיכה, ולכן מכאן גם כל ההתנהגות שלהם. עכשיו אני רוצה להבהיר, זה בכלל לא קשור בנתניהו. זה לא קשור בשום דבר שלגבי נתניהו. נתניהו זה בסך הכל דמות בשבילם כמישהו שמייצג את הנבחר הציוני שלנו. גם אם היו קוראים לו מוישה זוכמיר אם רוצים להעיף אותו, זה לא קשור לנתניהו. נתניהו הדביקו לו כתב אישום למרות שהוא לא עשה שום דבר, ועכשיו מנסים לחסל אותו. למה? כדי לקחת לנו את זכות הבחירה. עוד פעם נדבר על זה שוב ושוב. עכשיו, התקשורת משרתת את האג'נדה הזאת. צריך להבין את ההקשר הזה. לכן זה שאנחנו כל הזמן אומרים כמה נתניהו גדול וכמה הוא דגול וכולי, זה נורא יפה, זה רק לא רלוונטי. זה לא הסיבה שהם רוצים להעיף אותו. הם רוצים להעיף אותו כדי לקחת לנו את זכות הבחירה. אוקיי? ולכן זה לא משנה כמה הוא גדול, זה לא מעניין אותם בכלל. תזכרו שהם משרתים אדונים שהם עצמם לא מבינים מה שהם רוצים. זה השמאל הישראלי. שנה חדשה עם חיוך. בוא נפתח אותה אחרת, אילה, לא. אוקיי, טוב. אל תביא את כל הזה של שנה שבוע, הבאת לנו את זה. רק צריך להכין. אני לא זוכר עוד הסכם שלום, שכמה ימים אחרי זה נחתמים הסכמים כלכליים מהותיים מהם, בין שני הבקים גדולים, פועלים לאומיים. מיד יוצאות משלחות. מיד יוצאים משלחות. כן, שמה לא היו חמוצים. נחתמים הסכמים תעשייתיים שעשויים להכניס מיליארדים להשקעות פה, לטווח הארוך. כל זה נעלם. אז מילא נתניהו לא, אבל מה? התוצאה הכלכלית היא לא חשובה? והם כל הזמן דיברו על כלכלה, על כסף, כסף. התוצאה הכלכלית היא לא חשובה? מילא נתניהו, אתם... נגיד, בדיוק. נגיד רק נרמול. נכון, נגיד. אבל כל ההסכמים האלה, הם לא חשובים בשבילכם מספיק, לא חשובים בשביל מדינת ישראל מספיק. כדי להעלים... כן, אבל ראינו, מי שעוקב אחר הרשת החברתית, והכמויות של הצופים שראו את ההסכמים והתייחסו אליהם והתרגשו מהם, זה אומר את הכל ב... שורה התחתונה, ויטל דירקטור שהיא גרה בברלין, כותבת שתדעו שבראש השנה בבחריין ובייחוד האמירויות עשו כבוד לראש השנה היהודי, לכבוד הסכם השלום, הם עשו ברשתות החברתיות את אתגר התפוח בדבש, רק מראה שהם רוצים עוד ועוד להתקרב אלינו. ראיתי גם באחת הרשתות שאילו, שינו אפילו את הפרופיל לשנה טובה. זה מדהים. כי היינו מתרגשים מדברים כאלה שהיינו רואים אותם הבית הלבן. היום זה קורה במדינות ערב. זה מרגש. בלתי נתפס מה שהולך כאן. בלתי נתפס. ואני אומר שוב, החמוצים, חלקם שהיו איתי שם בטקס ובאירוע, ראו בדיוק. אני אומר שוב, את ההרצה, חברים, אתם צריכים באמת להיות גאים ביחס שיש לישראל ברחבי העולם. צריך לראות את זה באמת מול העיניים. לידי ישב הכתב של פוקס ניוז. אז בסדר, פוקס ניוז לא חוכמה. כן? אבל משמאל כתבת מבחריין. שדיברה אמנם יותר מדי ובאה עם סמלה עמודה אדומה, לקחה לנו את כל הזה, אבל בסדר. אבל הם אומרים במילים שלהם, יש לכם מנהיג גדול, יש לכם יופי של מדינה, אנחנו מתים לבקר בה. הייתי מעיר אותך לפני חודש, ספר לך את זה, אתה חושב שנפלתי ושאני תל אביבי. לא הייתי מאמין, לא הייתי מאמין. לא נתפס העניינים האלה, וזה באמת דברים שראינו שם אחד אחרי השני. אנחנו נדבר עוד מעט חברים על הנושאים הבוערים, גם על מה שעשו עם הרב של צפת היום, פשוט הזיה.
הזיה, בלתי נתפסת, אילן ירחיב בעניין הזה, לא שכחנו את ליאת בן-ארי, כי כותבים לי כאן, יש הרבה התפתחויות. צריך רק להגיד, קנאה ושנאה הן מחלות חשוכות מרפא, ובזה מחלות... קנאה, באמת, הקנאה גם מובילה לשנאה. כן. ובאמת יש קנאה, קנאה איומה. מטורפת, כן. בראש הממשלה בנימין נתניהו, כי הוא מצליח לעשות הישגים. נכון. שהם תכננו את ההישגים האלה, שאם בכלל, קודם כל הם בכלל לא תכננו על בחרן, הם מדברים על הרשות, על הקקמייקה הזה שיושבים ליד הגדר, ולתת להם חצי מדינה, לתת להם את הכל, ושימשיכו לראות עלינו, וטילים ורקטות, וכשמגיעות מדינות עם כסף ועם עוצמה, שאתה יכול להפרות אותם, והן יכולות להפרות אותך, כשמגיעות מדינות כאלה, בלי לתת שום דבר, זה מוציא אותם מהכלים. אין הסבר אחר, אין הסבר אחר, כי השלום, המילה הזאת, זה המהות של השמאל, השלום, השלום, השלום. היום מה מתברר? מה מתברר? שהם רוצים שלום כדי להחזיר. שטחים, זה מה שהם רוצים, זה התפיסה שלה, אין תפיסה אחרת. ומה שהכי הרג אותם, וזה לפני שנצא רגע להפסקה, מה שהכי הרג אותם, שתפיסת עולמם והאג'נדה שלהם ירדה מהפרק. היא לא קיימת. שאלתי את ראש הממשלה שם ברעיון הבלעדי שעשינו בערוץ 20, שאלתי את ראש הממשלה, האם גם המדינות הבאות שאתם מדברים עליהן, חמש המדינות הבאות שאתם כבר משוחחים איתן על הסכמי שלום, האם גם הן עובדות לפי הדוקטרינה שלך, שהיא שלום תמורת שלום, אין שטחים, אין מסירת שטחי ארץ. והוא אמר בפירוש כן. הן מבינות, ועל בסיס על זה אנחנו בכלל מדברים. זאת אומרת, גם חמש המדינות הבאות הערביות שיעשו הסכם שלום עם ישראל, לא יקבלו שום דבר. חמש, כן, חמש. עוד חמש? כן, גם טראמפ אמר את המילה הזאת, יש חמש, אנחנו מלאים את המשיחות. יגיעו בסוף, אחד גורר את השני, ואני אומר לכם שבתוך זה מן הסתם סעודיה תהיה, וזה סיפור אחר לגמרי, אנחנו מבינים את המשמעות של זה. אבל אז החמוצים, רגע, לגוע זה גם מקצר? אולי יקצר להם את הטיסה, יעזבו את בלפור, מי יודע, לתאילנד זה בטוח יקצר להם, וגם את הארנק יקצר להם את הסכומים שצריך להוציא. הם נהנים מזה, אבל הם לא יגידו. נהנים, אבל לא יגידו. ככה זה, כי זה חמוץ, מה שחמוץ. לא, זה רק פרצוף חמוץ. הפסקה קלה, אנחנו מיד חוזרים כאן לתל אביב, לעיר שיש בה גם חמוצים, לא רק, מיד. האולפן הפתוח, חזרנו, חברים יקרים, אורית לוי כותבת, לעודו בטוח הטיסה התקצרה, ובטוח גם מוזלה, תשים על ערב הסעודית, אשכרה, כך היא כותבת, אחרית הימים כאן. גואה, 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 יאללה, לחזור. לחזור, עזבו אותנו בשקט מכל המחלקת ההדבקה הזאת שם, ההזיה הזאת שם בבלפור, עוד מעט אנחנו נדבר גם על זה, אבל לפני זה אני רוצה לדבר איתכם, גם הזכירו לי כאן, הנושא של הרב אליהו, רבה של צפת, ההתערבות הבוטה הזאת, שמה, לאן לי לוקחת אותנו? עכשיו בוא, אז לפני, אני לא ידעתי על לפני, רק לפני התוכנית ראיתי את ה... קראתי את זה, אני רוצה להגיד לך... תסביר אולי לאנשים על מה מדובר. אני אסביר, כן, אני פשוט נחרתי ברמה, אני אומר לך, הלב שלי דופק עכשיו, אמיתי לגמרי. מדובר בפסק דין שניתן בבגץ... היום. היום, שמתערב בשיקול הדעת של היועץ המשפטי לממשלה, ומורה לו להעמיד לדין את הרב הראשי של צפת, אם אני לא טועה, אל תפוס אותי במילה, שמואל אליהו לדעתי שמו. תופס אותך, זה שמו של הרב, כן. אדם מדהים, מכובד, שיצא לי לשבת כן. לידו באולפן בערוץ 20 לא מעט, גאון משכמו ומעלה. כן, ואותו רב, יש לו כל מיני אמירות, לדעתי, אמירות מאוד סבירות והגיוניות, אני חייב לומר לכם, שקשורות בעצם בכלל במהות הציונות, בקיום שלנו פה. הוא למשל, אחת האמירות זה שהוא טען שלא צריך להזכיר לדעתו דירות לערבים, בנושאים של העיר שלו, דעה שהיא לגיטימית בהחלט, אפשר להתווכח עליו, אבל עדיין זה הייתה דעתו. ועוד מספר אמירות מהסוג הזה. ובכן, בגץ החליט להתערב באופן חריג ותקדימי, בשיקול הדעת של היועץ המשפטי לממשלה, והורה לו להעמיד אותו לדין. עכשיו, תקשיבו, זה בלתי נתפס. עכשיו אני אגיד לכם קודם כל שני דברים. א', זה דבר נורא נדיר. טוב, חברים, רגע, כותבים לנו שלא שומעים, אני לא יודע אם זה בפייסבוק רק, דברו עם האולפן שם, תמשיך, כנראה שבטלוויזיה בסדר, ובפייסבוק החבר'ה רדומים. אוקיי, אז צריך להבין, בעיקרון, בעבר, בגץ אף פעם לא מתערב בשיקול הדעת של היועץ המשפטי לממשלה בנושא של העמדה לדין, כדי להעמיד מישהו לדין. אולי לא להעמיד לדין כן, אבל להעמיד לדין כן. פתאום זה הפך למשהו חדש. בגץ מתערב ומתחיל להורות ליועץ המשפטי לממשלה להעמיד אנשים לדין. ועל מה? על חופש ביטוי, תקשיבו. עכשיו בואו רק תשבו, בואו רק נבין. קודם כל דבר ראשון, אפרים שמיר, זוכרים אותו? יש החלטה שמונעת את העמדה שלו, של החקירה שלו בכלל.
על קריאה לרצח ראש הממשלה 3 פעמים. לעומת זאת, אדם שבסך הכל מתבטא אמירות שקשורות בקיום שלנו, של היהודים בארץ ישראל, רוצים שיעמידו אותו לדין. עכשיו, אני מודה לכם, רבותיי, תקשיבו טוב. זה דבר נורא חמור. זה חלק מההפיכה אלימה שמתנהלת כרגע, והאמירה הזאת, אני רוצה להגיד לכם, עד עכשיו חשבתי שיש לנו זמן. אין לנו זמן. בג"ץ עכשיו מקצר את הזמנים. לא ירחק הזמן, תקשיבו טוב, לא ירחק הזמן עד שיתחילו להעמיד אנשים רגילים ברחוב. לא יודע כמה זמן אנחנו נוכל לשדר פה את התוכנית הזו, אני אומר לכם. יכול להיות שאותנו עצמנו יעמידו לדין. זה המצב, זה המטרה. יכול להיות שתוך זמן לא ארוך, כל בן אדם שיגיד את מה שהרב הזה אמר, וזה חצי מדינה, 80%, 70% אומרים את מה שהוא אומר, בחדרי חדרים, יעמדו לדין, רבותיי. חברים שם בקונטרול, תגידו לדיגיטל בפייסבוק, פשוט לפתוח כפתור הסאונד שסגרו בפרסומות ושכחו לפתוח מחדש. כן, אלי. אני בעד מתיחת חופש הביטוי עד לקצה, באמת, אבל מה שקורה בבגץ ובכלל בפרקליטות זה דין אחד שבענייני חופש ביטוי לימין ודין אחד בענייני חופש ביטוי לשמאל, כלומר אמירות שחייבים לחקור אותן לא נחקרות בשמאל, אבל באמירות שהן, אני ראיתי את ההתבטאויות של זה, גם אם אני לא אוהב חלק מההתבטאויות, הם, אתה יודע, הם חיות במרחב הזה של חופש ביטוי, והם חייבות לחיות שם, ואני לא מצליח להבין למה בגץ נדרש לעניינים הללו, מבזבז אנרגיות שיפוטיות, מבזבז משאבים שיפוטיים, על מה? על מה? על חופש ביטוי, על מה? מי קבע? אתה יודע, יש איזשהו גבולות מסוימים של חופש ביטוי שבגץ אסור לו להתערב. אסור לו, לדעתי אסור לו להתערב. במרחב הזה, אבל זה מתאים לו להתערב בעניינים פוליטיים שזה מתאים לאג'נדה שלו, ולא מתאים לו להתערב כשזה לא, שזה נוגע לשמאל, זה תמיד עובד כך. יש לי הערה קטנה, okay. אלי, תראה, אתה יודע, אתה עדיין מסתכל על בגץ כאילו בית משפט, אתה אולי, אנחנו אולי לא מודעים לזה, אבל בגץ הוא כבר מזמן לא בית משפט, בגץ זה הגוף השליט פה, זה הדיקטטורה, והוא שלטו הפרקליטות. גוף פוליטי. לא, הרבה יותר מגוף פוליטי. בסדר, פוליטי ודאי שהוא פוליטי, אבל זה דיקטטורה ששולטת בפרקליטות, והפרקליטות מנהלת המדינה. תקשיב טוב, הפרקליט המדינה יכול להעמיד כל אדם לדין, יכול לזרוק אותך לכלא, לחקור אותך ולהכניס אותך גם לכלא. תקשיבו טוב, האנשים האלה מתכוונים, הם לא טועים ולא מתבלבלים. יש להם כוונה ברורה, רבותיי, להכניס אותנו למצב של דיקטטורה ולהתיר לרדוף פה אזרחים. אני אומר לכם, זה רק שאלה של זמן, עד שבגץ יתחיל דרך הפרקליטות לרדוף פה אזרחים. כי אנחנו דיקטטורה, ודעו לכם שדיקטטורה, ברגע שהיא משלימה את הדיקטטורה שלה, והיא לא רחוקה להשלים אותה, היא מתחילה לרדוף אנשים. אם מורידים פוסטים, זה שלב ראשון. זה שלב ראשון. וזה ייגמר, רבותיי, במרתפים של עינויים. אני מודיע לכם, זה משמע מזעזע. תצחקו עליי, תגידו שזה לא הגיוני, אני מטורף. לא. זה ייגמר בדבר הזה. עכשיו, אם אנחנו לא נעצור את זה כרגע, אז אנחנו לקראת הסוף. עכשיו, אני רק עוד דבר אחד קטן שקבוע, אז וחשוב להבין. איך הדיקטטורה הזאת תסיים? אנחנו בכיוון של הפיכה והפיכה אלימה. הדיקטטורה הזאת תסתיים ברגע שהיא תצליח להפיל את נתניהו, והמחליף שלו יעביר את החוק הזה של הנאשם בפלילים, שלא יוכל להרכיב ממשלה. זה החוק שיעביר לפקידי מערכת המשפט את זכות הבחירה שלנו. אז נהפוך לדיקטטורה סופית, ומאותו רגע, רבותיי, בגץ כבר יעבור לשלב האחרון של התוכנית, וזה בעצם להקים את המשטרה החשאית שלו, לרדוף אחרי אזרחים. אנחנו המדינה הראשונה בעולם שמערכת המשפט של הרבותיי עושה הפיכה נגד המדינה ונגד המשטר, ומשם תקום הרודנות המסוכנת הזו. אני לא מתבלבל, אני לא מגזים, תקשיבו טוב למה שאני אמרתי כרגע. ואני אגיד לכם יותר מזה, כשמנסים לסתום פה לרב, יש בזה הרבה יותר. רב הוא אדם שמייצג ציבור, זה ציבור שהולך אחריו, זה ציבור ששומע לו, זה ציבור שרוצה לשמוע אותו. וכשמנסים זה למגזר שלם לבוא ולסגור את הפה. כן, אני רק רוצה להזכיר שאותו בגץ הכשיר את הכניסה של הכנסת שתומכי טרור כמו איבא, אותו בגץ, איבא איזבק, עם התבטאויות חמורות ביותר של תמיכה במחבלים ורוצחים, והוא, הוא זה שעושה נו-נו-נו לרב, לרב שמואל. נו-נו-נו, להעמיד אותו לדין. כן, להעמיד אותו לדין. לא נתפס. לא נתפס. לא נתפס. לא נתפס. מנדלבליט הגיב על זה? אמר משהו? מי שואל אותו בכלל? הוא עובד אצלם. הוא השליח שלהם. זה כמו שתבקש... כלפי חוץ לפחות. זה כמו שתבקש מכלב תקיפה לדבר על האדונים שלו. איך הוא ידבר? הוא עושה מה שהם אומרים לו. מי זה מנדלבליט? טוב, אז כבוד הרב אליהו, שאני זכיתי להכיר אישית, המשך בדבריך, אנחנו מקשיבים וקשובים לך, ומסכימים עם דבריך. לגמרי. ועוקבים, וממשיכים לעקוב ולשמוע עצה, ונמשיך להזמין אותך לתוכניות שלנו כדי שתדבר לרבים בעם ישראל. אני זוכר, כבוד הרב, את התוכניות איתך בערוץ 20.
הטלפון קרס באולפן כשפתחנו את הקווים, ושאלנו גם אנשים דתיים, לא דתיים, חילונים, לא דתיים בכלל, אנשים לא חופשי כיפה היו שם, שרצו לשמוע עצה מהרב, מה לעשות ככה או אחרת. כבוד הרב, המשך בדרכך, יחד איתך, לגמרי. כל רבני ישראל, אנחנו סומכים עליכם, מקשיבים לכם, ואלה שמנסים כאן להפוך את המדינה הזאת, למה שאלי ואילן במיוחד מסביר כל הזמן, למדינת כל אזרחיה, לא אצלנו, לא בבית ספרנו, לא בעם היהודי, לא בארץ היהודים, לא יעזור לכם שום דבר. אנחנו יד אחת מאחורי רבני ישראל, בטח מאחורי הרב אליהו, כבוד הרב, נכון. המשך בעשייה הרבה והחשובה הזאת. אנחנו כולנו איתך, נמשיך לשמוע לעצותיך ולאורתך, במיוחד בעניין הלכה. גם שלא יפסיק לדבר, מאוד חשוב שתמשיך להגיד את הדברים החשובים שאתה אומר, אל תפחד, להפך, הפסיקה הזו של בגץ מחייבת אותך להמשיך להגיד את הדברים האלה, ולהגיד אותם הרבה יותר חזק, ושגם האחרים יגידו את מה שאתה אומר. כן, לא צריך לומר לרב אליהו לא לחשוש, בוודאי שהרב, דבר יחידי זה ירא מהקדוש ברוך הוא, אף אחד לא יסתם לנו את הפה. 3,300 שנה אנחנו כאן, יש לנו תורה שאומרת לנו את הדברים. מי אתם בבגץ בכלל שנשאל אתכם מה להגיד ומה לא להגיד? זעזע. זמנית. זמנית אתם מערבבים ומתערבבים. לא כל כך מטריד אותנו העניין הזה של בגץ, צריך לומר. אמרת, אני חושב את זה במילה פשוטה, מזעזע. לגמרי. זה הסיפור הזה של בגץ. אני רוצה לי רגע לקפוץ רגע לנושא שגם מזכירים לי קורונה, תדברו קצת על זה, אבל אני רוצה לשאול אותך על הנושא הזה של הכסף הגדול שמשרד הבריאות מקבל. כן. מתחילת המשבר משרד הבריאות ביקש וקיבל כל מה שהוא רצה, הוא קיבל 13.5 מיליארד שקל על פי תרחיש סכומי עתק. כן, סכומי עתק, בציוד, בתקנים, בכוח עזר, במה שאתה לא רוצה, בכל הציוד של קטיעת שרשרות הדבקה, הוא קיבל כל מה שהוא רוצה לפי תרחיש שהוא נתן, של 2,000 חולים קשה, 2,000 מאושמים, סליחה, ו-8,000 מאושפזים, בסך הכל 10,000 מאושפזים. עכשיו, על בסיס התרחיש הזה, הוא קיבל 13.5 מיליארד שקל, והוא אומר, אני מרים ידיים ב-800 מאושמים. אני שאלתי גורמים, למה הוא מרים ידיים ב-800 מאושמים, אחרי שהוא אמר 2,000 חולים קשים, הוא אומר, משרד הבריאות, בתי החולים ומשרד הבריאות, יכולים לעבור את הרף הזה של 800, אבל מבחינתם, מי שיעבור את ה-800 לא יקבל טיפול מרבי, מטווי. כלומר, אלה מספיק צוותים מיומנים כדי לטפל היטב ביותר מ-800 חולים. אני לא יודע אם זה נכון או לא נכון, אני רק יודע שהם עבדו עלינו. הם עבדו עליי כאזרח. זה מעניין, זה נושא עוד גדול, אנחנו רגע אחרי הפסקה נחזור אליו, וגם משהו שאתה זרקת כאן בתוכנית, אני התווכחתי איתך ואתה צדקת. מה-800. כן, אז אנחנו נדבר על זה גם מאוד, אני מודה, אתה עוד רואה, אני מודה. כבר אז עודדת. אני יכול לחזור אחרי ההפסקה, חכה. לא, אז אנחנו כבר ניגע גם בדברים האלה. בזמן שדיברתם, אני עוד עם הרב אליהו ככה, ובגץ והכל, ובגץ כזה מזכיר לי את מגדל בבל הזה, להבדיל, אבל מגדל בבל שמנסים לבנות, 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 לבנות. בסוף הקדוש ברוך הוא יעשה לכם לאחרון ככה, והכל ייגמר. 3,300 שנה, מי אתם? מי אתם? כאלה קטנים, אפילו לא מתחת ללבנה. כלום. הפסקה קלה, ואנחנו מיד מיד חוזרים. האולפן הפתוח, תל אביב, חזרנו, אלי, עסקנו בנושא משרד הבריאות, תשלים את הדברים. כן, קיבלת פה איזשהו וואטסאפ, אני, כן. תראה, מדיניות הרכש, לא מדברים על זה הרבה, משרד הבריאות הוא באמת משרד עם תקציב שהוכפל בעשור האחרון, דרך אגב, הוכפל, אבל הוא משרד עם רגולציה מאוד חלשה ועם בקרה מאוד חלשה, והכסף שם נשפך, וכל הזמן... וכשאתה אומר בקרה מאוד חלשה, שים את האצבע. אני אומר, למשל, על רכש של ציוד רפואי. לא הייתה בקרה נאותה על כל הציוד הזה. נכון שמחירים של ציוד רפואי עלו בגלל המשבר, אבל הם קנו כנראה יותר מדי ציוד, כן? בחוסר בקרה. זה המון כסף, זה מיליארד. אגב, כל הסיפור הזה, כל הסיפור הזה של מכונות הנשמה. נכון. להביא, להביא, כולם צעקו גם בנט, להביא, להביא, עושה מוכרים. נכון, נכון, הם קנו יותר מדי מכונות הנשמה, בין אם זה, תראה, אתה לא יכול לשפוט. אז מה, עובדים לפי הברומטר של הציבור, הלחץ של אנשי ציבור? אני אומר, שמהיכרותי את התקצוב הממשלתי, ואת התקצוב של מערכת הבריאות, היא כל הזמן משדרת שבהתחושת רעב, אבל היא לא מצליחה להסביר לנו מה
עם הכסף הזה לעזאזל. ביקשתם וקיבלתם מה שרציתם. אז למה עוצרים ב-800 חולים קשים? למה לא הצלחתם לקטוע את שרשראות ההדבקה, למרות שהציבור נשמע ולמרות ההפגנות וכל? הרי מערכת הבריאות, אני אומר, כשיש יחס בין תועלת לתועלת לכסף, רואים שהיא קיבלה את הכל ולא, אתה יודע, בלשון שלנו, לא סיפקה את הסחורה מבחינה, פשוט לא סיפקה את הסחורה מבחינה בריאותית. והשאלה היא, למה? אין שקיפות לאן בדיוק הלך הכסף. אולי האוצר יודע לתקנים וכדומה וכדומה. אבל עם כל הכסף הזה, באמת, 13.5 מיליארד שקל, זה תוספת תקציב, זה אדיר. זה אדיר, נתנו להם הכל. אחיות, רופאים, הכל. בוא, אז נתנו להם מה שהם רוצים. העיקר, תטפלו במגפה. הגענו עד סגר. סגר הוא נזק כלכלי, אין ספק. הם צריכים להסביר את זה. עכשיו, אני שומע חיכוכים בין רופאים כאלה ואחרים. חלק אומרים, הגענו אתה יודע, זה ביטוי חדש, אי ספיקה. וחלק אומרים, מה פתאום? לא הגענו לאי ספיקה. מי תוך מערכת בתי החולים, רופאים אומרים, מה פתאום? המערכת לא לקריסה. אז יש... אז מה, זה כמו ביטוח לאומי כדי בוא נוציא עוד כסף? אני חושב שכן, לצערי הרב, כן, יש תחושה שמשדרים כבר כל שנה וכל שנתיים, המערכת בפני קריסה, בואו תצילו, תזרימו עוד כסף, אבל אף אחד לא מדבר על התייעלות, אף אחד לא מדבר על סדר עדיפויות נכון. אני זוכר שדיברו על הסקנות במסדרון, ואני ושפטל עברנו בית חולים לחפש, ולא מצאנו. אין. זה רק בשביל צילום כנראה. סדר עדיפויות שונה, למה לא מחזירים רופאים, אומרים שחסרים רופאים, למה רופאים, אתה יודע, היום רופאים צריכים לצאת בגיל פנסיה בבתי חולים ממשלתיים. למה? אם חסרים רופאים, אז למה צריך להוציא אותם לפנסיה בגיל 67? בשביל מה? יש מספיק צעדים... ועם ניסיון. כן, כדי לרפא את מערכת הבריאות, לא רק באמצעות כסף. כסף לא פותר בעיות, אף פעם. לא רק כסף פותר את הבעיות. אני כותב לי שהמערכת לא יודעת איזה מלאים יש לקופות החולים. בדיוק, אין מושג, אין בקרה. אין בקרה, אין, כן. אין בקרה, לא אכפת לאף אחד. כסף זורם, מפעל של מיליארדים, אנשים נהנים בדרך. ואני בטוח שמחר יגידו, בועז, שנת 2020 עוד מסתיימת, יש הערכות לשנה הבאה. אנחנו כבר מסכנים, בואו, כן, אולי הם רוצים דו שנתי. נעשה כבר איזה. אילן. כן, תראה, אני רוצה... יש מחלוקת, מערכת קורסת, לא קורסת, אבל אני מודה שאני לגמרי פסלתי את מה שאמרת אז, אבל שאנחנו שומעים גם את הקולות שאתה אומר. תראו, אני רוצה לתקוף את זה מזה. בלי עצבים עכשיו, זה לא בגץ. לא, אני... זה כן בגץ, ואנחנו מיד נגיע ונראה שזה כן בגץ. כי תראה, הסיטואציה היא כזו, עכשיו אנחנו נמצאים במצב, אני מזכיר לכם, שאנחנו הגענו ל-1,300 קורבנות. אלה מספרים מטורפים, 1,300 קורבנות. עכשיו, האנשים האלה אין להם שם, אף אחד לא יודע מי הם, אף אחד לא מדבר עליהם, אין תמונות כמו של אנשים שנפגעים באיזה פיגוע, מה, והמשפחה שלא מדברת, ובתאונות דרכים. ואנשים האלה זה בני אדם, בסדר, אוקיי, בממוצע הם מבוגרים, רגע, למבוגרים יש פחות זכות דיחות? יש גם צעירים, גם צעירים. רגע, גם הם מבוגרים, יש לי שבנם בן 80 יש לו פחות זכות דיחות ממישהו בן 20, אני לא הבנתי את הרעיון הזה. יש פה זלזול מוחלט בחיי אדם. אני, עכשיו אני אומר לכם יותר מזה, כי האצבע שאני שם היא מאוד ברורה. אני רוצה להגיד לכם שהעלייה המטורפת במספר החולים, המונשמים והנפטרים, נובעת מסיבה אחת עיקרית. והסיבה הזו, בועז, היא ההפגנות האלה. ואני אסביר גם למה ההפגנות. כי הטעות המקובלת של כולם, אגב, שמתי לב, שכל פעם שמגיעים לנושא ההפגנות, ראיתי את זה בטלוויזיה פעם אחר פעם. מישהו אומר, רגע, הפגנות הן לא בסדר, ואז מה אומרת לו הכתבת, או זאת אומרת, תקשיב, יש לך הוכחות שאנשים מתבקים בהפגנות? אז בואי, יש לי חדשות בשבילכם. א', ודאי שמתבקים בהפגנות, אבל הדבר היותר חשוב הוא שזה בכלל לא הנקודה. הנזק בהפגנות הוא לא באנשים שנדבקים בתוך ההפגנה. הנזק הוא בהדגמה לציבור כולו, איך אפשר לזלזל בהנחיות, לא לשמור על הכללים של הקורונה. ושאף אחד לא עשה לך כלום. ואף אחד לא עשה לך כלום, ומערכת המשפט מגבה אותך. אז מה קורה? יש לי שאלה, מישהו במדינה הזו בכלל לשמור על משהו? מישהו, אדם אומר, רגע, אנשים האלה מתעוללים שם בבלפור, אז אני רוצה להתפלל, אני רוצה ללכת לפארק, אני רוצה ללכת למשפחה שלי, אני רוצה להסתובב ברחוב, אני רוצה לעשות הרבה דברים, נכון? ואז אי אפשר לאכוף, תבינו, כל האכיפה מבוססת על ערבות הדדית של כולם. בגץ ומערכת המשפט בעצם הרסה את זה, היא הכריחה את הממשלה, דרך אגב, יש משנה, אתה יודע, המשנים האלה מתרבים מרגע לרגע, כל המשנים האלה, אז יש אחד חדש, קוראים לו רז נזרי, לא שמענו עליו. הוא ישן מאוד, אבל פתאום הוא התעורר. הוא עוד מקלטות מנדלבליט היה קיים בתוך ה...
אז בוא כן. נשמע רגע על הרז נזרי, זה לא דיברנו עליו הרבה אף פעם. אולי אני לא דיברתי עליו. הרז נזרי הזה אמר פתאום, יצא באיזה הברקה. והוא מודיע, תקשיבו טוב, הוא מודיע לנו. צריך מתווה. החצוף הזה. הוא מודיע לנו שלממשלה ולראש הממשלה אין סמכות בכלל לעצור הפגנות נגדם. שים לב, שימו לב. הוא ברגע אחד גילה את כל הרציונל של מערכת המשפט. היא זו שיזמה את ההפגנות, היא שולחת את הספסוף, והיא עכשיו מונעת מהממשלה לעצור את ההפגנות בטענה שההפגנות נגדה. הבנתם? עכשיו אני אגיד לך משהו בועז. כי אם העם הזה שלנו הסוף סוף מזיז את הישבן, סליחה שאני מתבטא ככה, והיה הולך לבגץ, והולך לפרקליטות ומקיף אותם ועושה הפגנה שמה, מבטיח לך שהיית מגלה שבגץ סבור שההפגנות זה דבר לא טוב, וזכות החיים גוברת על זכות ההפגנה. וגם הם יכולים להחליט על מה שהם מפגינים נגדם. בדיוק, ודאי, ודאי, זה ברור. כל זמן שהם רוצים להדיח את נתניהו, וזו המטרה האמיתית שלהם, וכל ההדבקה הזו, רבותיי, אני נמצא בקבוצות, אני רואה אותם, הם לא מפסיקים לקשקש על זה שצריך להדביק את כולם. הם מוכנים להקריב את הסבא והסבתא שלהם. ולא לבוא עם טלפונים. והם מביאים בלי טלפונים. ממשיכים. והם עושים את זה בכוונה כדי להדביק וליצור אנרכיה, וכדי למה? כדי שנדיחו את השלטון הזה, וכדי שסוף סוף בגץ, בסופו של דבר, ישים את אותו בובה שלו שהוא רוצה, כדי שיעביר את החוק שדיברתי עליו. זה כל מה שהם רוצים פה. ולכן אנחנו צריכים להבין, זה הדבר החמור. אנחנו צריכים להבין שיש פה הפיכה אלימה, והפיכה הזו משתמשת בהדבקה של אנשים, אני לא צוחק, אבל תקשיב טוב, בועז. ברצח של אזרחים. זה רצח של אזרחים, באמצעות מערכת המשפט. כל מיני אנשים מבוגרים בכל רחבי הארץ שנדבקים ומתים. אף אחד לא שומע עליהם, אין להם שם בכלל. ואני אומר לך, אנחנו צריכים לתת לאנשים האלה שם, אנחנו צריכים לתת להם את הכבוד. אולי שסוף סוף נראה שם אנשים, שנראה כל פעם שבן אדם מת, נתחיל כולנו להתבייש ולדאוג, ולחזור לערבות ההדדית שלנו בתור עם יהודי פה במדינת, בארץ ישראל. זה בושה מה שמתחולל פה, בושה. דברים חזקים, קשים ונכונים, באמת, באמת דברים קשים וצודק. צודק כן, לחלוטין. צריך, צריך, זלזול פה בחיי אדם. תראה, אני חושב שאני חוזר שוב פעם לחיבור בין הדיפ סטייט לבגץ. אותו דיפ סטייט של משרד הבריאות היה צריך לבוא כבר לפני חודש, כשהוא ידע שיש עלייה בתחלואה, וידע היטב כשההפגנות הם איזשהו גורם מסוים של הדבקה, גם אם אין נתונים ברורים. הרי במדינות מסוימות, אפילו בגרמניה, פעם ביטלו הפגנה בברלין. ביטלו הפגנה בברלין בגלל החשש מהדבקה. אז אם הגורמים המקצועיים היו עומדים על דעתם בצורה חד משמעית, כן, גם בפני בגץ, כי היו עתירות ואומרים, הפגנות הם גורם הדבקה וצריך להימנע מהם, למרות שאין לנו נתונים מדויקים, כי אי אפשר להשיג נתונים מדויקים. הרי בחקירות האלה אתה לא ממש יודע אם הוא נדבק בהפגנה, אבל יש הדבקה ברגע, אפילו שזה בשטח פתוח. אתה רואה את האנשים בלי מסכות, אתה רואה אותם קרובים מאוד אחד לשני. אין מצב שאתה מדי שבוע, היו שם 15,000, 20,000, משהו כזה, אין מצב שלא יהיו הדבקות. עכשיו, מערכת בריאות שחפצה חיים, חפצה חיים, הייתה צריכה לבוא ולהגיד גם לגמזו, וגם גמזו יודע יצא. מרגע הראשון, חבר'ה, מדובר פה בקדושת החיים ולא בקדושת ההפגנה הדמוקרטית, בזכות לא הפגנה, זה לא הפגנה. זה לא הפגנה. צריך להגיד את האמת, זה לא הפגנות. זה לא הפגנה. תעצרו את זה. אתם חפצים חיים, תעצרו את זה. אבל הם פחדים מהתקשורת, פחדים מהשמאל, והנה הגענו עד הלום. אני רוצה גם להוסיף משהו. כן, חצי מילה, כן. תראו, אני רוצה להגיד משהו לשרים שלנו ולחברי הכנסת וגם לראש הממשלה. לדגים, לדגים. לדגים, לדגים האלה. וגם לגמזו. כולכם הייתם צריכים לקום ולצעוק בשמנו ולהגיד סליחה, לא יעלה על הדעת הדבר הזה. לא נסכים להפגנות האלה יותר. ההפגנות האלה זה הדגמה של חוסר ציות. אף אחד לא ישמור פה על שום דבר. אנשים מתים בגלל הדבר הזה ולא בגלל ההדבקה בהפגנה. ראש הממשלה, אתה צריך להגיד, לדפוק על השולחן. אני אגיד לך משהו, רק חשוב לי להגיד לגבי ראש הממשלה. ראש הממשלה הוא אלוף העולם בשחמט פוליטי. אני אומר לך, אם היה דרגת אלוף העולם, רב אומן, זה נתניהו. אבל נתניהו רק צריך לזכור דבר אחד. יש מצבים, כל פעם לוקחים לו כלי. כל פעם לוקחים לו כלי מהשולחן, הוא משחק עם פחות כלים, פחות כלים. אבל הוא צריך לזכור, יש לפעמים, הוא לא יכול לשחק כבר יותר את המשחק הזה. לפעמים אתה צריך להפוך את השולחן. את הכלים עם השולחן על הצד השני. אי אפשר להמשיך לשחק את השחמט הזה כל הזמן. אני רק אזכיר במשפט אחד שאני מצפה כל הזמן ש אדון יולי אלדשטיין, שר הבריאות, קודם כל יוציא צו. אחר כך נראה אם יעצרו את הצו הזה. קודם כל שיוציא צו. נכון. אתה צריך לעשות צעד. נכון. מה דבר מה אכפת לו להגיד אם הוא לא עושה שום דבר? נכון. תוציא צו. אני אוסר על הפגנות. אני שר הבריאות. נכון. אוסר על הפגנות נקודה שכולם יקפצו. נכון. הוא לא עושה את זה. כנראה שאולי טוב לו עם ההפגנות נגד נתניהו. אחרת, מביש. אין לי הסבר. זה מביש. לסיפור הזה. הפסקה אחרונה, ואנחנו מיד חוזרים כאן, לתל אביב. מיד. ها
האולפן הפתוח, חזרנו חברים, הפסקה האחרונה שהייתה כאן, אנחנו עכשיו ככה נספיק כמה שיותר. אני רוצה לקרוא לכם ציוץ של ידידי שמעון ריקלין, ערוץ 20. גם לי הציעו לפגש עם מנדלבליט, כותב ריקלין, בחודש האחרון, וסירבתי כי אני לא מאמין לו. שוב, שמעון ריקלין, גם לי הציעו לפגש עם מנדלבליט בחודש האחרון וסירבתי כי אני לא מאמין לו. מעניין אם הוא נפגש עם עיתונאים אחרים בימין, ובעקבות כך שמענו את הביקורת שלהם בזמן האחרון. לי לא מציעים, ריקלין, אפילו, למה, אתה יודע, אצלי זה, השעות הראשונות זה רק להזין לקלטות, כאילו כמה זמן אני אספיק לשבת איתו. לא מאמין לו? אני לא רק שאני לא מאמין לו, אני לא יכול, טוב, עזוב. זה רק אנקדוטה, הוא התראיין בכסות של תדרוך למקור ראשון, ואמר שמה, אפרופו הדלפות, שכתבי החצר עושים רק נזק לפרקליטות. מה זה? בדיחה מאוד משעשעת. זה נזק. האמת הם עושים נזק, אתה יודע למה? כי אנחנו מדברים על זה והבלוף מתגלה ורואים מה שקורה, זה יוצא נזק. אתה יודע, פתאום הוא קצת נסוג מכתבי החצר שהוא שירת אותם והם שרתו. בוא נראה אותך, אדון מנדלבליט, אם אתה גבר. תקשיב טוב, אם אתה גבר, תזמין אותי. אני בא, איך אומרים? בלב פתוח, בנפש חפצה, אני יודע, כל המילים האלה. אני בא עם... אם, איך קוראים לזה של תינוקות? אם הוצאת, שקט, לא מדבר. כלום, אני רק... בוא נקשיב ביחד, אני ואתה. להקלטה. נעשה מבחר, נדבר על חלקים. לא צריך שום דבר חוץ מזה. למה אותי אתה לא מזמין? ממה אתה פחד? למה אותי אתה לא מזמין? מה? מה קרה? תלי ציפור, הזמינו אותך? מה? את כנרת בראש הזמינו? הם מחרימים אותי. בוא נעשה... הם מחרימים לחלוטין. בוא נעשה ביחד מסיבת קפה. בוא נעשה ביחד מסיבת קלטת. נקשיב ביחד, מנדלבליט. אתה אפילו לא צריך להקשיב. בזמן שאנחנו נקשיב, אתה תעסק בדברים אחרים. אתה הרי יודע מה יש בפנים. אתה לא צריך להקשיב. תזמין אותי, בבקשה. אני הכי טוב שאתה רוצה, אני אעשה איתך רעיון. מה שאתה רוצה. אתה תבחר את השאלות. אבל קודם כל רק נקשיב ביחד. איי, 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 איי. מי שמדליף מחקירות, מי ששוטל אנשים בחקירות, מי שעושה מה שאתה עושה ומשתלט על המדינה, לא ראוי בכלל שאני אפגש איתך. מדליף מספר אחד. מדליף הפלילי מספר אחד, רבי חיימן. לא רק שהוא מדליף, הוא גם מכסה על ההדלפות. נכון, כן. זה עוד יותר גרוע. זה לתת הכשרה להמשך ההדלפות. כן. תראה, אני הייתי רוצה, בנקודה הזו, אני מניח שההקשר של אלי ושלכם, זה אותם עיתונאים בוא נקרא לזה, התקרנפו לאחרונה מהימין, והתחילו פתאום לספר לנו שנתניהו צריך לפרוש אולי, במסגרת זו שסדר עם הפרקליטות, אני יכול להזכיר... מה, אני כל אחד שיכתוב מה שהוא רוצה, אני לא מעניין אותי עיתונאים, לא, אני אומר לך דעתי, לא מעניין אותי, שכל אחד יכתוב מה שהוא רוצה, שיעשה מה שהוא רוצה, אני מדבר אל אלה שמשתלטים עלינו. לא, זה בסדר, אבל... על מנדלבליט, מנדלבליט. אני יודע, אבל אני חייב להגיד לך משהו. מנדלבליט, הגיע הזמן שתשחרר את הקלטות, כולנו ניפגש איתך. נבוא גם לבקר אותך בחקירות שיהיו לך. מבטיחים לסקר אותך. מבטיחים. עלינו, קח את זה, הנה קיבלת, תראה, הבטחה בשידור חי, אני מבטיח לסקר אותך. אבל בועז, ברשותך, אני שוב רוצה לחזור למה שאמרתי, ואתה צריך להבין את ההקשר של מה שאני אומר. זה לא שאני רוצה לפרסם את אותם עיתונאים או להתייחס למה שהם אומרים. אנחנו רואים פה תופעה מאוד מסוכנת, זה מה שאני אומר. יש עיתונאים בימין שהתחילו להתקרנף ולספר לנו שנתניהו צריך לפרוש. עכשיו, אני רוצה לקשור את זה לעוד תופעה שהיא מאוד מסוכנת, ואני לא חושב שאנשים שמו לב את הדעת. אני מניח שאתם ראיתם את הסקרים, וראיתם פתאום עלייה של בנט, רבותיי, זו תופעה מאוד מסוכנת, וצריך להבין את ההקשר הנכון שלה. ובכן, רבותיי, זו תוצאה של הלחץ שהשמאל מפעיל על הימין. יש אנשים בימין, החלשים יותר, שהתחילו, לדעתי, לטעמי, כן? התחילו להישבר ולהגיד, כן, ביבי הוא מושחת. לא רבותיי, נתניהו לא מושחת, אני כבר אומר לכם את זה, צח כשלג במועד הפלילי. אבל פשוט אנשים נורא התעייפו כבר, והחליטו ללכת עם בנט, שבעצם מקדם את הרעיון שאולי הוא מושחת והוא צריך להתחלף. הוא לא צריך להתחלף, ויותר מזה אני אומר לכם, אסור להחליף אותו. אסור לנתניהו להישבר, ואמרתי לכם כבר שהעמדה הזו, שנייה רגע, בוא שנייה רגע. לא, נשאר לי דקה, אין לי שנייה, מה אני אעשה? רק מנדלבליט, ריקלין, תגיד לו, אתה מאשר בתנאי שאני בא איתך. נלך ביחד עם הקלטות, אני בא איתך, תאשר. ציפורי, במשפט אחד, מה קורה עם הנושא של יד בן ארי? או, מאז שאתה חשפת הרי באמת ידיעה מצוינת שהיא למעשה פעלה, כן, בארצות הברית, פעלה כגנבת בלילה ואתמה את ה... אתמה את העבירה. את העבירה. כן, סגרה את הקיר. אתה יודע, אולי בתקווה, באשליה, שהיא תיעלם יחד איתה. שזו עבירה נוספת, אגב, גם הייתו. נכון. עכשיו, אני פניתי היום בבוקר, היא הייתה אמורה, לעיריית ראש העין, היא הייתה אמורה לחקר בשישי לתשיעי. איש לא יודע אם היא נחקרה או לא נחקרה. שאלתי, היא נחקרה? כן או לא? אם כן,
מה התוצאות? אם לא, למה היא לא נחקרה אם זה נדחה או בוטלה? היא תעסוקה בבנייה. והאם היא ידעה אתכם על מה שהיא עשתה, על האיתום עבירת בנייה? עד עכשיו לא קיבלתי תשובות. תראה, בסופו של דבר, בועז, אני גם חנוך עוז שלח לי פה וואטסאפים במהלך השידור, תהיה עתירה. תהיה עתירה, למה לא, הם לא מתכוונים להעמיד אותה לדין, זה ברור לי, כי אם הם היו מתכוונים כתב אישום, אבל גם אנחנו לא מתכוונים לוותר. תהיה עתירה, ואז אותו מנדלבליט יצטרך להחליט. אנחנו נמשיך לעקוב אחרי כל הדברים האלה, לציפורי, אילן ציון, תודה רבה. תודה רבה. לכם, תודה גם לכל מי שצפה בנו, כל מי שכתב תגובות. כיף היה לחזור באמת ולשדר כאן. מחר אני אהיה כאן עם שפטל ושמה, ועם השאלות שלכם. והתשובות שלנו. אחרינו מבזק החדשות, עד כאן מתל אביב, האולפן הפתוח, ניפגש גם מחר. המשך צפייה מהנה, ולילה טוב.